אל תיבהל. תראה כמה אתה חשוב. תראה כמה אתה חשוב. תראה כמה נשק משקיעים לך. תראה כמה משקיעים, כמה מעצים הסדרה לך משקיעה בך, מסובבת אותך בכל מיני פיתויים ופיתולים. למה? תראה כמה כל פעולה שלך חשובה. למה היא כל כך מסובבת אותך? רוצה להפיל אותך? כי אתה בכל פעולה שלך אתה יכול לעשות את כל העולמות. אז הפוך, אתה צריך ללמוד מהמלחמה של היצר הרע, לראות כמה הכוח שלך גדול, כמה כל דקה של תורה שאתה לומד, כמה היא חשובה, כמה שעה ברציפות, מי יכול להכיל ולשאר ולתאר מה השעה של תורה בלימוד ברציפות עשה בשמיים. לא רק בשמיים, בארץ גם עשה, עושה איזה ישועות זה פועל בארץ. תבין מה הכוחות שלך.